המילה אהבה מכסה קשת מאוד גדולה של רגשות. כך שזה יהיה יומרני מצידי לנסות להגדיר את זה. כי אנחנו אומרים, אני אוהב שוקולד, אני אוהב את המולדת, ואת כל הרגשות, את כל הקשת רגשות שביניהם. אז אני לא יכולה להגדיר מה זאת אהבה. היה לי בן דוד שגר ברמת גן, והוא היה גדול ממני בשנה, והוא היה מאוד מעניין ומרתק, והוא ידע להמציא משחקים, ואני פשוט הרצתי אותו. אני כל הזמן, לכל המשפחה אמרתי, אני אתחתן איתו, רק איתו אני אתחתן. ובגיל 5 ראיתי אותו צד זבובים ותולש להם את הכנפיים, ומסדר אותם בשורות שילכו, ואז זה עבר לי. כשהלב שלי שבור, אני משמינה. אני אוהבת לקרוא כל דבר שמודפס. אני גם קוראת את האחורנית של קופסאות קורנפלקס. אז במסגרת אהבת הקריאה אני אוהבת קומיקס. אבל הרבה פעמים אני מתאהבת בקומיקס, לא בגלל הסיפור, אלא בגלל הסגנון של האיור. כי זה התוספת שיש בקומיקס. אני אדבר על מאיירים שאני אוהבת, ואני לא מייחדת את האהבה שלי לאחד בלבד. יש כמה מאיירים קבועים שאני תמיד אוהב אותם, כמו למשל וולטר טריר, המאייר שצייר את הספרים של אריך קסטנר. עוד מאייר שאני מאוד אוהבת זה מירוסלב ססק, מאייר צ'כי שעבד בשנות ה-50 וה-60, ואייר בסגנון שנות ה-50 ספרים על ערים בכל העולם. אחד הספרים היה ספר על תל אביב, ובו הוא כתב על ה... כתב ואייר את הסנסציה הנקראת מלך הפלאפל. בשנים האחרונות גיליתי את פארק הירקון. אני יכולה להגיע אליו בחצי שעה הליכה ברגל מהבית שלי, שנמצא במרכז תל אביב. ואני מגיעה אומנם לנחל קטן, עלוב, חום ומסריח, אבל לפעמים הוא נותן אשליה של טבע, ואפשר לראות שם חיות, ברווזים ואווזים ונוטריות, וקיפודים, וספמנונים. ועוד כל מיני, אני חושבת גם צבים ראיתי שם פעם. וזה נראה קצת כמו פיסת חוץ לארץ, במיוחד אחרי הגשם. התקבלתי בצלל, שלא האמנתי שאני אשמע אותו, כי זאת הייתה משאת נפש מאוד גדולה. וזה בעצם המשפט ששינה את הכיוון שלי בחיים, וממשיך להשפיע עליי עד היום. הסיפור הוא על אהבה, אבל גם על אכזבה מאהבה. ויש בו קצת בגידה. וזה סיפור חמוץ מתוק. תמיד בא קודם הסיפור. בלי סיפור אי אפשר להתחיל לצייר. הסיפור הוא השלד של היצירה. אקטוס בשבילי זה חברים שאני מאוד אוהבת את העבודות שלהם, ומקום שבו אני יכולה לחלק רגשות ובעיות מקצועיות שלי ולשמוע תגובות אמיתיות. ב-1980 הייתי בניו יורק, ו בחנויות ספרים היו מגזינים אנרכיסטיים, מגזינים חדשים, דברים שלא ראיתי קודם. אחד המגזינים היה הראש של ארט שפיגלמן, שהיה מגזין מאוד מאוד גדול בפורמט שלו, ובפנים היו אנתולוגיות של קומיקס. וכשראיתי את הצורה הזאת של ביטוי, אני אמרתי לעצמי שככה אני רוצה ליצור.
אם לא הייתי מאיירת, אני משערת שהייתי מתעסקת באחד ממקצועות העיצוב. בשנים האחרונות אני מאוד אוהבת בגדים.